תודה רבה. פה כל הקרמיקה מילאתי פה, אתה רואה? זה אחרי כל החורים. הנה, אני אשלח לבעל הבית שלך. אה, יופי. זה כאילו צילמתי לו לפני, עכשיו אחרי. טוב, לפני הוא יודע. גם פה עושה. והוא גם צילם. גם צילם. ממש חדש. הוא מושא חדש. אני אחזיר את הדלת הזאת, בסדר. פה גם, ראית החורים של הקרמיקה פה, מילאתי. כן. איך היה ככה פתוח? נכנס מים. בגלל זה הבאנו אותך. וגם פה היה פתוח, כן. פה היה חור, ממש. זה... טוב, עכשיו נורמלי. חדש לא, אבל לא מגעיל כמו שהיה. תראה, מה זה, עד עכשיו אני עובד כמעט ארבע. זו, תן לו רק להתייבש. יופי. בוא נראה אם הוא קיבל. בסדר, בסדר. אוקיי.